מאחל שהערב יהיה שמח וטוב וזיכרון מתאים לדני, שאנחנו כקרובים אליו מאוד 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 אהבנו. תודה לכם.
דני, ביום השנה ללכתך נמצאים פה כל אהוביך, כל המשפחות שיצרת. המשפחה האישית שלך, הילדים, הנכדים והאחים, משפחת הרקדנים על דורותיהם, משפחת החברים ומשפחת המטיילים, חבורה שכזאת, משפחת המוזיקאים, משפחה שלי. דני נמצא בלב כל אחד מהנוכחים. לכל אחד יש סיפור, סיפור שבו דני נגע בחייו. אני יודעת שנכון היה לקיים את הערב הזה לדני, לא בטוחה שהוא היה מאשר את זה. אבל כל כך מגיע לו שפשוט אין מה לומר ואנחנו כאן עובדה. שנה מטלטלת חלפה, שנה של געגוע, שנה של שאלות רבות, הכיצד, למה? שנה שניסיתי לשכוח בה את הסבל שדני עבר, את המאבק העיקש במחלה, ולזכור כמה שהוא היה חזק, נחוש, ולא נתן לעצמו ולי ליפול לדיכאון, עצב או פחד. מנסה להיזכר בשנים הנפלאות שלנו יחד, בחופשות הסקי, הטיולים בארץ ובעולם, וכמובן בפעילות האהובה עלינו במחול הישראלי והלהקות. זוכרת יומיים לפני שעצם את עיניו, ביקש שאסע לחזרה של אור הרצליה על מנת להמשיך את הפעילות השגרתית, ובשובי לא ויתר ורצה לשמוע מה היה בחזרה, מי היה, ואף לראות את הצילומים. הוא כל כך אהב את הלהקה. זו שנה שבה רקדתי לצלילי האקורדיון של דני, אפילו עם שיר וחיוך, אבל הפעם רק מהפלייבקים וההקלטות שהוא השאיר לנו. הרקדנים של ותיקי פתח תקווה ואור הרצליה, וכמובן טוביה, אומרים לי, דני לא מחסיר אף חזרה, ואכן זה כך, הוא איתנו. דני הפך להיות אלמותי. רוצה לקרוא לכם מעט מן ההספד שכתבתי בדיוק לפני שנה. דני צ'ופי שלי, איך נפרדים מאהוב? לא ברור. מה עם אהוב שהוא גם בן זוג, חבר, מורה, מנהיג, דואג ואוהב. מאז שפגשתי אותך השתנו חיי. קרן אור הפציעה, הבנתי שסוף סוף הגעתי לשקט, לאהבה ללא תנאים. לדעת שתמיד, אבל תמיד אתה שם בשבילי, העוגן של חיי. 17 שנים קסומות של זוגיות מדהימה שיצרה את מה שכינית דני וסמדר. שלום, אני דני מדני וסמדר, היית נוהג להציג את עצמך. ואני הייתי מחייכת. ניגנת באקורדיון ברגש ואהבה שלפעמים החליפו את המילים. ואני, כשניגנת, רציתי פשוט רק לרקוד, לרקוד ושוב לרקוד. כפי שהיית מוכשר, כך היית גם צנוע, עם שקט החודר ללב, וביחד עם זאת, עם חוש הומור נדיר ביותר, שרק מי שהכיר אותך מקרוב זכה ליהנות ממנו. היית חבר כפי שכל אחד רוצה שיהיה לו, ללא חשבונות, פנקסנות, מדידות, הכי אמיתי והוגן, שבאמת אפשר לומר עליו יחיד ומיוחד. אני ממש אובייקטיבית. דע שהשתדלתי לעשות כל מה שניתן עבורך, רק חיים לא הצלחתי לתת לך, כל כך מתגעגעת, אהוב שלי. יקרים, אני רוצה בהזדמנות זו להודות לכל מי שלווה אותי במשך השנה הלא פשוטה הזו, וזה כולכם. ובמיוחד לאורלי ולמשפחתה, ולזאביק ולמשפחתו. תודה נוספת וענקית לכל מי שתמך, עזר והושיט יד להצלחת הערב הזה. אני מרגישה את העוצמה והאהבה הזו מכם, וזה מתחבר לי לכל מה שדני השאיר לנו ולי. ביחד, עם העצב הרב, עלינו להישיר המבט קדימה, ממש כמו שדני היה רוצה שיהיה. חברים יקרים, או כפי שדני נהג לכנות אותנו, חבריה, סמדר אהובה, משפחה יקרה, קרן וזיו, אסף וזוגניק, מורן וניר,
נכדיו האהובים של דני, אור, פז, עומר, אורי, אלון ונועם, האחות אופרה, עודד והילדים, האח שוקי, אורנה והילדים, ראש העיר הרצליה מר משה פדלון, נכבדי ונציגי עיריית הרצליה, רקדני להקות המחול, חברים ואנשי מקצוע שליוו את דני לאורך השנים. בפתיחת הערב ריגשה אותנו בשירתה נעמי ניר, כן, נעמי היא גם מהמשפחה של סמדר, בליווי הגיטריסט הנפלא יגאל חרד, שלו יש שעות רבות בעבודה המשותפת על הבמות עם דני. התכנסנו כאן הערב לציון שנה מאז פרידתנו מדני שלנו, פרידה כואבת, עצובה, בלתי נתפסת, אשר השאירה אחריה חלל גדול והותירה רבים עם געגוע בלב וחסר ענק. הערב בחרנו לתת הצצה לתמונות חייו של דני. דני החבר, מנהל להקות המחול, נגן אקורדיון וירטואוז מופלא ורב פעלים, דני האבא והסבא. לספר על התקפת אב"ח הראשונה שלך בחיים. תראה, מפחיד, נכנסתי לפניקה, התחלתי לרעוד. כן. אבל זה לא היה כל כך רע, סך הכל אני הרגשתי הכי טוב. הכי הרבה דיברתי כמו תמיד כמובן. כן, אז עכשיו את מבינה שאסור לדבר הרבה עם מסכה, כי במילא חצי לא שומעים.
ויחד עם יגאל חרד שמענו את נגינתו המופלאה של אבי ברש, שהיה חלק בלתי נפרד מעבודה משותפת עם דני בהופעות, ומעבר לכך הוא גם חבר קרוב ואהוב מאוד על דני. נגינתו המופלאה של דני, זריזות אצבעותיו על פני קלידי האקורדיון, ריחפה ונגעה בכל פינה ברחבי הארץ. ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה, תבליני על שירייך, קלה יפהפייה, פתחי לי שערייך, אבוא בהודיה, בצל עצי החורש. These people work during the day, and in the evenings come to practice and dance professionally. שלושה, סרנה לקדושה שרים לה, אבל איש מכולם לא זכה מעולם להגיע מלמה. קהל נכבד, כרמיאל 2002, בבקשה. Tukatokus עם חרסה. תודה רבה לגודרים.
שאתה צעיר. אוי יום המטבחים, אוי יום המטבחים, סימן שאתה צעיר. שלום לכולם. שמי טוביה, ואני לא דברן גדול, אבל שני מילים משפטים על דני. אני הכרתי את דני כשהגעתי ללהקת ותיקי פתח תקווה, שכרגע ראיתם אותם באולם, על המסך, והכירו לי את דני, ואמרו לי, זה הקורדיוניסט של הלהקה. אמרתי, על הכיפה, כל החיים עבדנו עם הקורדיוניסטים וזה, טוב שאתה קורדיוניסט. ואמרתי לו, אוקיי, דני, 1, 2, 3, יום צצה, וזהו, התחילו לזרום הוואלסים. התחלנו חימום, ואיך שאנחנו עושים חימום, והחבר'ה שרים, וכל בית הוא מחליף מנגינה, ושומר על הקצב. איזה כיף, אמרתי, איזה תענוג לעבוד איתו, היה חימום, ואחרי זה ליצור איתו, וגם בלהקת ותיקי פתח תקווה, וגם בלהקת אור הרצליה. הבן אדם היה נותן לי השראה, הייתי צריך 7/8, דרך יש 7/8, הייתי צריך בל, על המקום יש בל, דבקה. ואיזה כיף, פה יש כמה כוריאוגרפים שעובדים, איזה כיף שיש מישהו שנותן לך ומוציא ממך את המקסימום שאפשר. וזה היה דני, היה כיף. קשה לי. עד היום, בשתי הלהקות, הוא מלווה אותנו בהתחלה. ולפעמים אני שוכח, אני אומר לו, דני יותר לאט, דני קצת יותר מהר. הוא רק מנגן בפלייבק, הוא איתנו כל הזמן. חבר'ה, תסלחו לי, חסר לי.
שזה מרשים ומעורר השראה. נכון? ראינו כמובן את להקת ותיקי פתח תקווה, הלוא היא אחת מהלהקות הוותיקות בארץ, שדני ליווה אותם בנגינה במשך 20 השנים האחרונות, ועד הרגע האחרון שבו הוא אחז אקורדיון. דני וברש הובילו ביחד שירה בציבור בכל מקום שבו הייתה שמחה. אנחנו נראה עכשיו קטע מהשירה בציבור, וכמובן כל הקהל מוזמן להצטרף אליהם. דני, תעשה לי איזה בלנס.
תוכנית הרס"ר. כולם. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. כל
אסתר אביב, אומנית החלילים, חפצי, גם היא ניגנה עם דני בתזמורת להקת המחול שלום בארץ ובעולם מעל 25 שנה, והייתה חברה מאוד קרובה של דני. תודה חפצי. אנחנו זמן להיות ואף בחרנו, התרחשו כמה מהלכים חדשים ומסובכים. דסי שחר, מנהלת האגף למחול, קיבלה אותנו בזרועות פתוחות והכניסה אותנו עם המון רצון טוב לחיקה החם של עיריית הרצליה. לבד מחיבוק חם עוזרת לנו דסי בהפצת פליירים ופרסום הלהקה בהפצדות. החשוב מכל, יש לנו אולם חדש ומקסים לחזרות. סטודיו למחול חדש ומאחד. הספקנו לו, הוא היה קטן, היינו נקראים. מיזוג, מראות, בקיצור, כל מה שצריך. לחזרה הקרובה שלנו, ביום שלישי, 17 לפברואר, בשעה 9, נבוא כולנו, כולל הפצועים והחלימו והרקדנים החדשים, אנא בואו מוקדם, שנצאים בזמן, וככה התחלנו את הלהקה. זהו. מעל 50 שנה דני מלווה בנגינתו מחולות עם. מספר הלהקות איתן עבד, רב כחול אשר על שפת הים. עם הרקדנים טייל ברחבי עולם במקומות חלום, בעיקר ב30 שנות ליווי להקת שלום. לוותיקי פתח תקווה הגיע עם גברי ונוצר קשר ישיר, ושם קרה הדבר הכי מסעיר. דני פגש בסמדר ניר. קליק מהיר וחיבור נדיר. כתוצאה מאותה פגישה הוקמה להקה חדשה. ועכשיו תיאור רגעי הקמת הלהקה כפי שתוארו במסיבת הסיום המדליקה בשנה הראשונה. חבר'ה, רגע, דני, טוביה וסמדר מקימים בהרצליה להקה משום דבר. כמובן דיברו עם דסי שפנתה לעירייה, שנתנה להם אולם עם מזגן ומי שתייה. הם קראו מיד לרוני שהגיע עם פנקס ורשם בכל המרץ כל אחד שרק נכנס. ניהול הלהקה והנגינה מלווים אותנו כ6 שנים. דני מנגן, מעבד ומאלתר והרוקדים נהנים. חיוך נסוך על שפתיו, על הקלידים אצבעותיו מרפרפות, ואנחנו קצת מזייפים ושרים את הנעימות היפות. השנים שחלפו לא שינו אצל דני דבר. רב פעלים יחד עם סמדר, בזקיפות קומה, מרץ ויצירתיות. אוהבים ומעריכים, אריאלה וכל החבריה, להקת הורה הרצליה.
הנימון! הנימון! אבלה! נשיקה של הנימון. נשיקה. אבל עכשיו רגע של רצינות. אז אני אגיד לכם, מתוך מה שנקרא ממרומי גילי, אני אגיד לכם שהתכנון של תקראו לזה פסטיבל, טיול, זה הארגון, הביצוע והמחשבה על הסדר של האירועים, וזה היה מדהים, מושלם, 11. תודה רבה, קפונקה. לא סתם אני תמיד אומרת, כשדני מציע איזשהו טיול, קודם כל אני מרימה יד, והפעולה הבאה זה לתת לו דרכון וכסף, כל השאר אני לא מתערבת, כי זה תמיד מדהים, מדהים, מדהים. אמיתי לגמרי חבר'ה, אמיתי לגמרי. תודה רבה רבה. יש ניסיון. החבר הכי קרוב מכל החברים שלי, קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב, החבר הכי קרוב. מאז הפסטיבל הראשון שדני נעדר מערב זה. ברצוני לשתף אתכם בכמה מילים בוואטסאפ שקיבלתי בבוקר ההלוויה של דני משלמה ממן ששעה בחו"ל. סמדר יקרה, שמעתי את הבשורה המרה ואני עדיין בהלם. זהו אובדן ענק למחול הישראלי ולמתי מספר ארקודיוניסטים שחיים עדיין איתנו. יש לי הערכה מאוד גדולה לעשייתו הרבה בתחום המחול הישראלי. הוא היה מאותם יחידי סגולה שתרמו תרומה עצומה לריקודי העם וללהקות המחול בארץ, וזאת עשה בדרכו הייחודית, בצנעה וענווה רבה. אהבתי אותו כבן אדם וכאומן. משתתף בצערך ובצערם של כל תנועת ריקודי העם והמחול הישראלי לבמה. יום השישי, באיחור השלום
השמיים, ואנו מסובים פה בירושלים. בהרצליה שואלת הבת את האב, למה אמא לא איתנו עכשיו? ועונה לה האב בחיוך, כי זה המנהג, בלהקות 30 פלוס, להסתלק מהבית לפני החג. אבל בכל זאת, מהו אותו החיידק שבכל רקדני 30 פלוס דבק, הגורם להם מדי שנה בשנה לארוז מזוודה, לעזוב הכל ולבוא לפסטיבל? אולי זה המלון המפואר, הנוצץ והיקר, או ארוחות הגורמה של קצפת וקוויאר, שמא מפתה השכר הגבוה שבכיסם נשאר על הופעתם בפני אלפי האורחים בג'רר בחר. לכל הקושיות הללו ישנה תשובה טובה. אל תאמר כשהייתי צעיר רקדתי, רקוד והיה צעיר. אני רוצה להעניק לכל כוריאוגרף שהגיע הנה דיסק און-קי עם מנגינות של דני, גם לחימום, לפינה. אני בעד שהאקורדיון ימשיך לנגן ותפיצו את זה, ולדעתי זה מה שהמורשת שלנו, כולנו באהבה לכולכם. ראינו את להקת אור הרצליה בליווי נגינתו של דני בריקוד מחולות ארץ אהבתי. כוריאוגרפיה של טוביה טישלר כמחווה ליצירותיו של יונתן כרמון. בסוף הסרט שמענו את הנגינה שדני הלחין, שירת האקורדיון. בחודשי חייו האחרונים של דני, טוביה יצא ריקוד למנגינה זו כמחווה לדני. היום הריקוד נרקד בהרקדות ברחבי הארץ. ריקוד זה יבוצע על הבמה כרגע על ידי קבוצת הרקדנים. אבל לפני כן אני רוצה להודות לעיריית הרצליה ולצוות אשכול פיס זאב, למרינה וסטס על העזרה, ולכל מי שנתן יד בהרמת הערב הזה. בתום הריקוד כולנו מוזמנים שוב ללובי בחוץ, לקפה ועוגות מעשה ידי החברות ולהרקדה בהנחיית טוביה. המשך ערב נעים לכולם ותודה.
לי רוקדת בזה, באור הרצליה, אז מה? אמריקאית שנייה